בוקר טוב, גם לשומעי ההקלטות. אני אשתף את שומעי ההקלטות שאנחנו מדברים קצת קודם, ואני לוחץ ברגע שמתחילים ממש. אז פרשת המרגלים, פרשת שלח. כמובן, השאלה הגדולה היא מה בדיוק היה החטא. אם השם אומר לשלוח מרגלים, שולחים מרגלים. המרגלים אומרים להם, תראו, התפקיד שלכם להגיד מה שאתם רואים. הם באים ו... אומרים מה שהם רואים. מה שהם רואים מפחיד את העם. זה פחות או יותר מה שקורה. אז אפשר לחפש באיזשהו חטא. אבל זה החטא הכי גדול בעולם, נכון? כזה שאנחנו רוצים להרוג את העם, ואחר כך לא הרוג את העם, אז 40 שנה. אפשר, לא נש... לא, כל הדור לא נכנס לארץ. זה החטא עם העונש הכי גדול בתורה. וכשאנחנו מחפשים מהו, הוא לא נראה לנו כזה זועק. אנחנו גם קצת רוצים להפריד, זאת, המרגלים מתים, עונשם במוות. איפה בדיוק היה חטאם? העם אמרנו, זו השאלה שמרחפת על, על הפרשה שלנו. אני בטוח שלרובכם אתם עכשיו מתאפקים לא לענות לי את התשובה שיש לכם. יש את השאלה הזאת הרבה תשובות. ברוך השם. מה זה אומר, אם יש לו שאלה הזאת הרבה תשובות? שאף תשובה יפה. כבר אמרנו כמה פעמים, אני שואל מה חטא העם בחטא המרגלים, יש תשובה אחת. מה חטא העם בחטא העגל, יש תשובה אחת. בסדר, אם כי גם שם, יש מחלוקת אם זה ממש עבודה זרה, גם שם, אבל שם זה כמובן ניתוח של החטא המובהק. פה זה לא ניתוח של החטא המובהק, אלא הרבה ניסיונות בלענות מה היה חטאם, וזה מראה שהתשובה היא לא מובהקת. זאת שאלה גדולה. אני חייב לומר לכם שמבחינה פרשנית, יש פה הרבה, יש בפרשת המרגלים הרבה שאלות. הרבה שאלות, אנשים שנכנסים עכשיו חייבים חומש, תנ"ך או מה שלא, זה שיעור תורה. יש הרבה שאלות קטנות. כשקוראים את הרצף של הפרשה, יש הרבה דברים קשים בצורה שהם כתובים. פה אפשר לענות על כל דבר, אבל עדיין, למה זה כתוב כך? אבל בתור שאלה מתודית, כן, שלא אמורה להטריד אתכם, אבל אמורה להטריד אותי. פרשת הסיפור המרגלים הוא סיפור ארוך מכדי שננתח אותו בשיעור אחד. אין לנו סיכוי לקרוא את כל הפסוקים וגם להסביר אותם בשיעור. אז זה כבר כן, זה לא שאלה שמטרידה אתכם, זה לא שאלה שמטרידה את התורה, זה שאלה שמטרידה אותי, אבל אני אומר את זה בתור התנצלות. זאת אומרת, אנחנו לא, אני לא אצליח להוכיח את כל הטענות שלי. אני לא יודע אם להוכיח, זו מילה מוגזמת, לעגן בכתובים את כל הטענות שלי. אני אדבר על פתרון בעיקר פתרון שהציע מורי ורבי הרב מרדכי ברויר זצ"ל. בספרו פרקי מועדות, הרב ברויר הוציא שני ספרי פרשנות על התורה, בחייו. בתחילת הוראת התנ״ך שלו הוא הוציא את פרקי מועדות, ואחר כך, כשהוא היה מפורסם, הוא הוציא את פרקי בראשית. פרקי מועדות זה על החגים. מה עושה פרק על המרגלים וספר על החגים? מה זה? ביקורים. המילה ביקורים כתובה, זה מעניין שאמרת, כי כתוב הימים ימי ביקורי ענבים. אבל אפילו שהוא ניסה לדרוש, הוא לא הלך לדרשה הזאת, אלא באיזה מועד בשנה מתרחש הסיפור. דרשו חז"ל, אתם בכיתם בכייה של חינם. תשעה באב. תשעה באב. הימים ביקורי ענבים, זה נדרש שיציאתם לדרך הייתה בראש חודש תמוז, שזה ימי ביקורי ענבים. קשה לעמוד על זה על יום אחד. ככה המדרש ידוע. הקשר לגלות הוא... הרמב"ן מביא אותו גם מתהילים וגם מיחזקאל, אפשר לנתח את הפסוקים האלה, זו שאלה אם זה באמת קיים בתנ"ך.
וימסו בארץ חמדה, האם זה מביא אחר כך לגלות? יש טענה, בוא נגיד, נתחיל מהסוף, טענה בקבלה. אתם רגילים, נכון, שאני מביא קבלה? משה הוא ספירת נצח, הוא נתן לנו את התורה, והתורה היא נצחית. ואם הוא נתן את הארץ, אז גם הארץ הייתה נצחית. בגלל שמשה לא נתן את הארץ, אז הארץ לא תמיד נמצאת שם כמו התורה. אז מארץ גולים. זה מין איזה חטא שכל הזמן עומד ברקע. כשהחטא הזה מבהיר לעם, אני לא בטוח פשטי המקראות, אבל מה שכן פשטי המקראות. ספר דברים משתמש במרגלים בתור מתודה. אבותיכם לא שמעו בקול השם ולכן הם לא נכנסו לארץ. אתם תיכנסו לארץ, נכנסים לארץ כי אתם שומעים בקול השם, אבל זה על תנאי, כל עוד אתם שומעים בקול השם. ברגע שלא תשמעו בקול השם, אתם לא יכולים לשבת בארץ. מביאים לשם ראייה מחטא המרגלים. אז זאת אומרת שכן, בפשט המקראות זה איפשהו עומד ברטע של הגלות. אני מביא את זה עכשיו כי השתמש במתודה הזאת רק כי הרב ברויר רצה בספרו הראשון, וגם היה יחיד רוב שנותיו, להכניס את המרגלים, אז הוא הכניס אותם על פי הדרש הזה. אבל יש משהו חשוב לקורא לדעת שהפרשי השנים, פרקי מועדות, ספר מאוד קשה לקריאה. לא לקריאה, צריך להגיד ללימוד, ספר מאוד קשה ללימוד, הוא כתוב לא כל כך טוב, אפשר להגיד שהוא ערוך לא טוב, אבל ככל שאני יודע הוא בכלל לא ערוך. זאת אומרת, זה הצעת שהיא הוצאה, אחר כך הוציאו לזה הוצאת חורב, פשוט הוציאו את מה שהוא כתב, אני חושב שזה לא עבר עריכה. בניגוד לפרקי בראשית, שעבר עריכה יוצאת מהכלל של הרב אמנון בזק. והרב ברויר ידע את זה, אפילו פעם אמר לי, בערוב שנותיו, אם אני לא אספיק להוציא מחדש את פרקי מועדות לפני מותי, אז אני אתאבד. ככה היה סוג של ההומור שלו. לא זכינו. והספר הזה היום פנו, בין השישי יותר גם אליי שאני ערך אותו, אני מאוד מצטער שלא עשיתי את זה, אבל בין היתר זה מסוג הדברים שלא קרו, וממש יש שם פנינים פרשניים שאין להם כדוגמתם ואי אפשר למצוא אותם בשום מקום אחר, אבל קשה, צריך ממש ללמוד את זה בחברותא ולהוציא את הדף של הפסוקים מהמחשב ושני צבעי מרקרים, וזה דורש לימוד. אני מפנה כי אנחנו לא נעשה את זה פה. אנחנו לא נעשה את זה פה. אנחנו נדבר בעיקר על הפרשה, יותר מאשר את הפרשה. אבל בואו, אי אפשר בלי, נקרא את ההתחלה. אנחנו נעשה את זה, תרגיל, נקרא את ההתחלה, אחר כך נקפוץ לספר דברים. וידבר אדוני משה לאמור. שאלה אחריך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. איש אחד למטה ואתה ותשלחו כל נשיא ואין. וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי אדוני, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. ואלה שמותם, אני מדלג לפסוק ת' ז', אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ. וקם משה להושיע בן נון יהושע. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען. ואומר מאליהם, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר, וראיתם את הארץ מה היא, ויש לו פסוקים של מה בדיוק הם צריכים לראות, טובה, רעה, יש לו עץ מים, שמנה. שמנה ורזה, התחזקתם ולקחתם פרי ארץ והימים ימי ביקורי הנביאים. אני רוצה לעצור, אני לא מצליח, גם כי זה מעניין וגם כי זה חשוב לנו. ויעלו, ויתור את כנען, ממדבר צין עד רחוב, לבוא חמת. ויעלו בנגב. מפה הקורא קצת, עד עכשיו זה הלך די חלק. מפה זה טיפה מתחיל. אם עלו אם תרו את הארץ והגיעו עד רחוב, רחוב זה וחמת, היום זה סוריה, או תלוי איפה בדיוק הזיהוי, אבל בוודאי זה אי שם בצפון. ואז ועלו בנגב, אז רגע, אתה חוזר להתחלה. ועלו בנגב, ומהנגב עד חברון, ושם ילידי התנ"ג, וחברון שבע שנים בנתה, ועבור עד נחל אשכול, איפה זה נחל אשכול? מה זה? בדרום, נכון, מועצה אזורית נחל אשכול. זה בדרום, לא כל כך רחוק מחברון, הם היו בחברון, כן. ויחרטו משם זמורה ואשכול הנביאים אחד. ובהלוך או בחזור? בהלוך. אז מה לוקחים עכשיו הנביאים? יהיה להם מסע אדוני כתוב שהוא לקח 40 יום, לוקחים אחרי 40 יום יחזרו הנביאים, בהלוך זה יוצא לא כל כך משהו. טוב, לא, אמרנו, זה לא ייגמר
אני רוצה לעשות תרגיל מתודי עכשיו, בגלל הבעיה שלנו. אנחנו אחר כך נחזור לפרשת שלח לסוף. נראה על הפסוקים כמה שנצליח לדבר, מה יותר חשוב. אני משאיר סימנייה בפרשת שלח, אתם לא חייבים. דלגו בבקשה לפרשת דברים. ספר דברים. דברים א'. ספר דברים נחלק לשני נאומים. לא נגיד עכשיו מה זה נאומים, רק נרמוז לכם שזה מי שמתחיל לדבר עד שמסיים, זה נאום. שני הנאומים הכי רכים בתורה, זה הנאום הראשון של משה, והנאום השני של משה בספר דברים. הנאום הראשון של משה, זה פרקים א' עד ד', והשני זה ה' עד הרבה מאוד. אפשר להתפקח כף משהו. הנאום השני נקרא נאום המצוות, וכשמו כן הוא. הוא מכיל את המצוות, חצי השני זה רשימה המצוות, רשימת המצוות, וחציו הראשון זה עד כמה חשוב לקיים את המצוות. החלק הראשון נקרא הנאום ההיסטורי, וכשמו לא כן הוא. מקובל לומר שמשה חוזר להיסטוריה, וזה ממש לא נכון. משה בוחר בפינצטה מעט מאוד אירועים היסטוריים, 3-4 ביום טוב, ושאלה מה הוא רוצה לומר, זה ודאי ודאי לא הנושא שלנו, אבל האירוע שהוא מתחיל איתו, אפשר להגיד, אפשר להתווכח קודם, יש משהו במאמר מוסגר שם של מינוי השופטים, אבל האירוע המרכזי שפיתח איתו זה חטא המרגלים, וככה זכינו למקבילה, היא קצרה יותר, אז אנחנו יכולים לקרוא אותה. בואו, אני מתחיל משלישי בפרשת דברים. דברים פרק א', פסוק כ' ב'. ותקרבון אליי כולכן, ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישיב אותנו דבר, את הדרך אשר נעלה בה, ואת הערים אשר נבוא אליהם, ויתאב בעיניי הדבר. וכך מקרב 12 אנשים, איש אחד לשבת, ויפנו, ויעלו הערה, ויבוא עד נחל אשכול ורגלו אותם. ויקחו וידם מפרי הארץ וירודו אלינו, וישיבו אותנו דבר, ואמרו, טוב הארץ אשר אדוני אלינו נותן לנו, ולא אביתם לעלות, ותאמרו את פי אדוני אלוהינו, ותגנו בו עליכם, ותאמרו, בשנאת אדוני אותנו רוצים אתם ארץ מצרים, לתת אותנו בידם אלוהינו השנדנו, ענה אנחנו עולים, אחינו עומסת לבבנו למור, עם גדול ורם ממנו, ערים גדולות ובצורות בשמיים, וגם בני ענקים היינו שם. ואמר אליכם, לא תארצו ולא תראו ממהם. אדוני אלוהיכם הולך לפניכם, הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. הוא במדבר אשר ראית, אשר נשאך אדוני אלוהיך כאשר ישראל אשר בדנו, בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה. ובדבר הזה אינכם מאמינים באדוני אלוהיכם, הולך לפניכם בדרך, לתור לכם מקום לחנותכם, באש לילה, לראותכם בדרך אשר תלכו בה ובענן יומם. וישמע אדוני את כל דבריכם ויקצוף, וישבע לאמור, אם יראה איש מהאנשים האלה הדור הרע הזה, את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם, זולתי כלב בן יפונה. הוא יראינה, ולא יתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו, יען אשר מילא אחרי אדוני. טוב, פסוק למד זין, זה גם בי, מעניין שמשה לא ייכנס לארץ, זה לא בדיוק חלק מהסיפור. פסוק למד ח', יהושע רבינו נורד לפניך, הוא יבוא שם, אם אתה לא בא יהושע כן יבוא. פסוק למד ט', ותפכם אשר המתן לבז יהיה ובניכם אשר לא ידעו אמה יבואו שם. ומפסוק מם מתחיל דבר שגם נמצא בפרשה שלנו, ויש גבול לכמה שאנחנו יכולים לדחוס לשיר אחד, וזה מכונה חטא המעפילים. אז את זה כבר לא נקרא בספר דברים. אני רוצה עכשיו על הלוח שנעשה תרגיל מתודי כזה. כמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים לקרוא את כל הפרשה שלנו, זה ארוך לנו. אבל מתוך נקודת הנחה שאתם את הסיפור פחות או יותר מכירים, נכון? למדתם ביסודי, למדתם שוב בתיכון, איזה בחומר, אני לא יודע, אתם כבר הייתם בתוכנית החדשה הזאת של הנושאים בספר דברים. כן. לא, אז למדתם את זה גם בתיכון. שומעים את זה כל שנה בפרשת שבוע, אתם מכירים פחות או יותר את הפרשה. ספר דברים, כמו כל פעם ספר דברים, זה לא בדיוק אותו סיפור. הנטייה היא להגיד, משה חוזר באיך, מכיר, כל פעם שנראה איזה קושייה נתרץ אותה. אני רוצה להציע עכשיו מתודית, קראנו את ספר דברים, אמנם במהירות, אבל הפסוקים לפניכם, התרגיל הוא כזה. בואו נצא מנקודת הנחה שספר דברים מספר סיפור לאנשים שלא מכירים את הסיפור. ואז יש לנו שני סיפורים, סיפור בספר במדבר והסיפור בספר דברים. בואו נכתוב את ההבדלים, נשווה בין הסיפורים.
מעולה. מי אמר? כן, התחלה חזקה מאוד. דבר ששמים לב אליו מאוד מאוד, כי אנחנו יכולים לעיין בשניהם, אם אתם לא בטוחים. איך מתחילה פרשת שלח לך? נכון, מדבר השם אל משה לאמור. שלח לך אנשים. אז בואו נכתוב פה היוזמה. אתה יודע, מי היוזם לפי ספר במדבר? השם. ומי לפי ספר דברים? יפה. זה הבדל ענק. מה שלא נעשה באחר, תנסו לתרץ. העם ביקש, ואז משה ביקש, חיכה לי אישור מהשם. נכון, צריך להגיד משהו כזה. אבל תחשבו, אם נניח זה המציאות, תראו שנייה, זאת אומרת, התירוצו כזה, אמרו לי לחזור, שלא שומעים בהקלטות את התלמידים. שהעם ביקש, ואז השם אמר למשה. חייבים להגיד ככה, גם אם זה הפוך, זה חסר משמעות. אם השם אמר והעם אמר, זה פתאום. אבל השאלה אם זה כך, אז א', למה זה לא כתוב בספר במדבר? באמת, זה משנה לגמרי את כל הספר במדבר. אם הקדוש ברוך הוא רק מהשם, דבר שכבר אמר העם, קוראים את הפרשה שלנו, ויאמר השם משה, שלח לך אנשים. זה שונה לגמרי אם זה רק תגובה. אבל אמרת, עכשיו לא נתרץ, נביא את ההבדלים. אז ההבדל הראשון זה היוזמה. יפה מאוד. עוד הבדלים. האנשים בדברים זה סתם אנשים, והאנשים במדבר זה עושים. מצוין. יפה מאוד, רק מה השם, תזכר לי. טל. אז אומר טל, אני אגיד למה אני שמח על זה שאמרת. בגלל שזה מראה שהתנתקת, מה שאתה לומר זה, בוא נראה מי הם האנשים. בספר, במדבר, מי הם האנשים? מי? נשיאים. ראשי בני ישראל. ומי בספר דברים? אנשים. למה אני שמח על דבריו של טל? בגלל שאם אנחנו לא מצליחים לעשות פסיכולוגית את התרגיל של לקרוא את זה בתור סיפור חדש, אז אנחנו לא שמים לב. כי זה כבר יש לנו אינסטינקט גדול להגיד שזה לא הבדל. למה זה לא הבדל? כי לא כתוב בספר דברים שהם לא היו נשיאים. נכון? זה לא סתירה. בספר, בפרשה שלנו, במדבר, יש לנו רשימת שמות. פה אין רשימת שמות. כתוב, אז לא חשוב מי הם היו. אז לא כתוב מה הם היו. אנחנו נוטים לטייח את זה. לא, אז הצלחת להשתחרר אם הגעת לזה. יפה מאוד. אם הגעת לזה, אז אולי בשביל למהר אני קצת אגיד, אבל בואו נעשה את התרגיל הבא. עד לאיפה הם הולכים? אמרת להגיד, מה זה? יפה. גם זה לא שמים לב, וגם שמים רגע, נחל אשכול זה אותו דבר. בגלל שגם כתוב בספר המדבר, שהם הביאו משם את האשכול, ועל כן קראו לזה נחל אשכול. אני מקווה שהיה מי מכם שמע רגע. אשכול זה כבר היה אצל אברהם. למה שם קוראים לזה אשכול? יאללה אברהם, שלושה חברים, מי הם היו? ענה אשכול וממרא. ממרא, מה על שמו? כן, אני חושב, זה לא בדיוק על שם, אני חושב בעלוני, כן, ממרא. אבל אשכול זה מתאים גם לסיפורי אברהם, גם לפה, זה מסוג השמות שאנחנו יכולים לפי מקראות לפרש אותם בשני פירושים. אם כי... למה קוראים לזה נחל אשכול? כי זה אשכול. לא כי גידו שם את אשכול, אבל באמת קוראים לזה נחל אשכול. כי יש שם הנביא. יש שם הנביא. אתה יכול להגיד אשכול הזה, אשכול אחר. או אתה יכול להגיד השם בן אדם שקראו לו אשכול. אז זה הורס, אבל למה לבן אדם יקראו אשכול? כי הוא משם. על שם האשכולות זה... צריך לחשוב, למצוא איזה אשכול ספציפי, אבל במקום שיש ענבים לקרוא לנחל אשכול, והיום גם לכל המועצה האזורית נחל אשכול, זה מתבקש מאוד. בסדר, המסלול לכתוב עד לאן הגיעו. כן, הם מתחילים ללכת מהדרום. עד לאן הם מגיעים? אז לפי ספר במדבר, עד איפה? עד רחוב לבוא חמה. אני כותב את מילות הפסוק. אבל הזיהוי פה, יש שני זיהויים, אחד קצת דרומי, אחד קצת צפוני, אבל שניהם מאוד צפוניים. ודברים?
בערך לפי סדר הפסוקים, על, על, על מה מטרת ה... הללכת, זה דומה, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ואכפרו לנו את הארץ ולהשיב אותנו את הדרך ואת הערים, זה דומה לדברי משה שאומר להם מה לראות, מה, מה הארץ, מה הערים, זה דומה. מה שאומרים. כן, אבל תסתכלו פסוק קפה. מה עכשיו מישהו? מה שהם אומרים? נכון. דברי המרגלים. מה המרגלים אומרים בדברים זה קל? טוב הארץ. זה ציטוט, נכון? טוב הארץ מאוד מאוד. איזה פסוק זה? כן, פסוק כ"ה, טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו, לא ציטטתי מה שאומר, טובה הארץ אשר, טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו. עכשיו שאלה קשה. עכשיו יגידו במדבר ארץ הבת חלב, עכשיו יורידו את כל הקטע. שאלה קשה, מה אומרים המרגלים בפרשת שלח לך? ארץ הבת חלב ודבש. לא, זו שאלה קשה, נכון, כי דבר ראשון מה הם אומרים? אתה צודק לגמרי, תן לי פרק פסוק. כן, הם אומרים, באנו על ארץ אשר שלחתנו, וגם ארץ זבת חלב ודבש, וזה פריה. אפס, כי אז העם, אי אפשר לנתק את זה, אבל עדיין הם לא אומרים שום דבר רע על הארץ. אז מה הם אומרים? אני כותב אחד. זבת, חלב. ודבש, אז העם, בסדר גמור, זה ערים ועצמות. כן, אני אומר, זה מסכים, אבל מי שכבר בפרק י' ג' שיסתכל, שיקפוץ לפסוק למד ב'. ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל, ארץ אוכלת יושביה היא. אני יודע, זה משהו אחר, לכן כתבתי אחד ואני אומר שפעים. דיבת הארץ. ערים בצורות ועם חזק זה לא דיבת הארץ. נגיד, אתה שואל אותי איך טורקיה. ואני אומר לך שהיא ארץ חזקה. יש שם אנשים גדולים. האם אמרתי עליה משהו טוב, או אמרתי עליה משהו רע? או שאמרתי עליה משהו רע? לא טוב ולא רע. הארץ לא, מה זה? לא, לא, נכון. אם זה שליחות צבאית, אז אמרתי, האם קשה או קל לכבוש אותה? לא, אבל מדברים על זה שתולה הארץ, לא משמעות שלהם פעם, זה אומר שהארץ טוב לגדל בדברים. כן, נכון, אפשר להגיד טובה, האם... לא, אז שוב, זה... נו, ופה... אז הם כן מוסיפים עוד משהו. שמה? שהעם, זה שהם מוסיפים שהעם חזק עוד כל הזה עוד. לא, ארץ אוכלת יושביה. ארץ אוכלת יושביה זה דבר... ארץ אוכלת יושביה בכל מקרה, זה דבר רע. זה אומר, ארץ חולנית, האנשים שבשמה מתים. וגם כתוב על זה דיבת הארץ. כתוב שהם אמרו דברים רעים. אז התורה כתבה בעצמה שאמרו דברים רעים. פעם בחידון תנ״ך שהייתי, לא בחידון תנ״ך של טלוויזיה, זאת אומרת לא בשלב הפומבי, הייתה השאלה, מי דיבר בשבח הארץ? והעונה מנה מאוד יפה כמה אנשים שדיברו בשבח הארץ, ואמר גם המרגלים. ואז השופטים התחילו להסתודד, השופטים מסתודדים זה אומר שהיה להם תשובון, ובתשובון זה לא היה כתוב, כן, זה לא היה השופטים כזה. וקיבלו את דבריו, כי אמרו לו, הם בהתחלה אמרו דברים טובים, ורק אחר כך אמרו דברים רעים. אני במקומו הייתי אומר, לא מרגלים בספר דברים, במקומם, גם אם הוא לא אמר את זה, הייתי מקבל אותם בספר דברים, אומרים גם דברים טובים. אבל גם מה שהם עשו זה נכון, כי המרגלים בשלב הראשון אומרים שהארץ טובה, וזה אני מתלבט לגמרי, אני מתלבט לחלוטין, זה הבדל, כי טובה הארץ זה ציטוט נכון, החלקי. כי המרגלים אומרים בהתחלה שהארץ טובה, זה נכון,
אבל אי אפשר להתעלם מזה שהמרגלים בפרשה שלנו הם גם, כתוב מפורש, שמוצאים דיבת הארץ, ואומרים שארץ אוכל את יושביה, וכל זה לא מופיע בספר דברים. וזה נורא חשוב. עכשיו, זה שהעם מקטר, זה בסך הכל דומה. יש פה עוד הרבה דברים, אני לא רוצה לרדת לפרטים קטנים, אבל פרט נורא חשוב לי. מי לא חטא? מה זה? לא, המרגלים הוציאו דיבת הארץ. מי לא חטא? אתם מסתכלים עליכם בדברים. תגידו, האינסטינקט שלכם, אני אגלה לכם, האינסטינקט שלכם הוא ספר במדבר. מי לא חטא? מי המרגלים? לא, לא נכון, נשים, אי אפשר להגיד את זה. אבל מי המרגלים שלא חטאו בספר במדבר? אני כותב המרגלים הצדיקים, תשלחו לי, תסתכלו לי שזה לא לשם הכתוב. ובמדבר זה כלב, בן יפונה, יהושע, מי זה ספר דברים? זולתי כלב בן יפונה. כלב בן יפונה, זה פסוק מדהים. זה פסוק מדהים, הפסוק הזה. הוא מאוד מאוד קשה. והסיבה שכולנו לא זועקים זה כי אנחנו אומרים, טוב, זה לא כתוב שלא, אז היה עוד, אבל אי אפשר לקרוא את זה. אני קורא את פסוק בי' ג', אני עמדתי לקרוא, כתוב יהושע בן נון וכלב בן יפונון, ויהושע בן נון וכלב בן יפונה, אני אומר, מה קורה פה? אז אני פשוט פתוח לא במקום הנכון. עכשיו דברים א', פסוק, בואו נתחיל כבר בלמד ה', אם יראה איש באנשים האלה, הדור הרע הזה, כל הדור, לא רק את הארץ הטובה שנשבעתי לתת לאבותיכם, זולתי, כלב בן יפונה, הוא יראנה, ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו, יען אשר מילא אחרי אדוני. חד משמעי. מעניין שיהושע גם כתוב, אבל בכלל לא כתוב בתור חלק מהמרגלים. כי מה ההמשך עכשיו? משה אומר עוד מי שלא ייכנס לארץ, וזה אני. בגללכם, ונראה פה שזה מחטא המרגלים, ולא ניכנס בכלל לשאלה הזאת, למה משה לא נכנס לארץ לפי ספר דברים, שאלה קשה, גם בי יתענף השם, בגללכם למור גם אתה לא תבוא שם, יהושע בן נון עומד לפניך, הוא יבוא שם, למה? כי הוא מחליף אותך. לא כתוב שם שיהושע היה מהמרגלים. יכול להיות שאתה חשוב להדגיש את זה שיש לו בן נון מחליף את משה משה. לא, אתה יכול לתרץ כל אחד וזה, אבל מי אמר בכלל ש... לו היה לנו רק ספר דברים, האם היית מעלה בדעתך להגיד שיהושע בכלל יצא למסע, נכון? זה חידוש מאוד מאוד גדול. אז מה עושים? מה עושים? בואו נסתפק בזה, יש עוד הבדלים, אבל זה לא חוכמה. למה אני אומר שיש עוד הבדלים? זה ההבדלים הזועקים. יש עוד הבדלים בגלל שאני כבר יודע לאן אני רוצה ללכת. אז אני אומר, אחרי שאני יודע את ההבדלים, אפשר למצוא. נעשה את זה ככה. קושי, והשאלה פה המתודית, איך עושים את זה בלי לקרוא את כל הפרשות, היא מאוד מאוד קשה. נעשה את זה ככה, תפתחו, תחזרו לי במדבר. ובואו בפרק י' ד', את אומרים אחרי השלישי, יש שם הפסקת פרשה. זה אחרי החטא. בסדר, בואו נקרא משם. והיום, הייתי מספיק לקרוא את זה קודם, אבל... את הקטע הקודם שאני דלגתי, אבל הייתי מספיק לקרוא, אבל לא לנתח, אני פשוט מדלג. ויאמר אדוני משה, עד אנה ינעצוני עם הזה, ועד אנה לא יענה מביא בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. הקנו ודבר, גור אישנו, ועשה אותך, כמו שאלה גוי גדול צמברנו. ואז משה אומר, למה, מה יאמרו הגויים וכל זה, אני משה מתפלל, אני מדלג על תפילת משה, ואז עונה השם, בפסוק כף, הפסוק המפורסם, ויאמר אדוני סלחתי כדבריך, ואולם חי אני, וימלא כבוד אדוני את כל הארץ, כי כל האנשים רואים את כבודי ואת אותותיי, שרסיתי במצרים ובמדבר, ואני נושא אותי 10 פעמים ולא שמו בקולי, אם יראו את הארץ עד שנשבעתי לאבותם, וכל מנעצי לא יראו. ועבדי חלב,
עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, והביא אותי ואל הארץ אשר בא שמה, וזרעו ירושלים. והמלאכי והכנעני יושב בעמק, מחר פנו וסעו לכם המדבר דרך ים סוף. וואו. הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את העם, משה מתפלל, והקדוש ברוך הוא מסכים לא להרוג את העם. במקום זה מה? במקום זה האנשים האלה לא ימותו, אבל הם לא יראו את הארץ. חוץ מי? כלב. חוץ מכלב. אתם כבר מבינים? לא, אני קראתי מפסוק י' א' עד פסוק כ"ה. כ"ה ד' כתוב, ועבדי חלב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. לא הגעתי. בסדר? ראיתם? פסוק כ"ד כתוב, ועבדי חלב עקב. הקדוש ברוך הוא נגלה, רוצה להרוג את כל העם. משה מתפלל, הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, אני לא יהרוג את כל העם, רק הם לא ייכנסו לארץ. ופנו עשו לכם המדבר דרך ים סוף. עכשיו אני ממשיך, זה היה השלישי, אני ממשיך ברבי, כפר, הפסוק הבא. וידבר אדוני משה לאהרון ולאהרון לאמור, עד מתי לדע הזרעה הזאת אשר הם המלינים עליי? את תלונות בני ישראל אשר הם המלינים עליי שמעתי. אמור עליהם חי אני נאום אדוני, אם לא כאשר דיברתם באוזניי כן אעשה לכם. במדבר הזה יפלו פגריכם וכל פקודכם וכל מספרכם בין 20 שנה ומעלה אשר אני נותן עליי. כמובן מי שקורא למה עכשיו הוא לא מבין מה קורה פה, כי כרגע אמרנו את זה, למה צריך עוד התגלות ולחזור על זה? אבל כדרכנו בחזרות נשים אלינו להבדלים. אם אתם תבואו לארץ אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. זה ההבדל הראשון. את אפכם אשר המטר לבז יהיה, והבאתי אותם וידעו את הארץ אשר מאסתם בה. ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, ובניכם יהיו רואים במדבר 40 שנה, ונשאו את נותיכם אטום פגריכם במדבר, במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 שנה, יום לשנה, יום לשנה תישאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. אני אדוני דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת, הנועדים עליי, במדבר הזה איתמו ושם ימותו. והאנשים אשר שלח משה לטור את הארץ וישובו ואלינו את כל העדה להוציא דיבה על הארץ, וימותו כל האנשים הוצאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני אדוני. וישוע בן נון וכלב בן יפונה חיו מן האנשים מהם. הולכים לטור את הארץ. יש פה שני סיומים. בוא נזכיר את פרשת נוח מי שמזכיר. פעמיים מתגלה השם, ופעמיים מעניש את העם. ואפשר למצוא פה כמה הבדלים, אבל יש הבדל אחד נורא זועק, במיוחד מי שמסתכל בטבלה על הלוח. מי האדם שלא נענש? נכון? שבהתגלות הראשונה זה כלב, ובהתגלות השנייה זה יהושע וכלב. ופה אני חושב שיש פה כאלה שרצו לחשוד, ברגע שאמרתי שזה תירוצו של הרב ברויר, שמה התירוץ? כן, שתי בחינות. אם כי לא הייתי קורא לזה שתי בחינות, אני אסביר למה אחר כך, הרב ברויר בהחלט קורא לזה שתי בחינות. פה שני סיפורים. סיפור בספר במדבר והסיפור בספר דברים, הם לא רק הסיפור בספר במדבר. אני רוצה להציע ככה, שהסיפור שכתוב פה בספר במדבר, בואו נקרא לו במדבר אחד. הפסוק שכתוב בספר דברים, פסוק שנקרא לו ספר דברים, נקרא לו דברים וגם במדבר שתיים. בספר, במדבר, יש את שני הסיפורים. יש שני סיפורים, שבספר במדבר כתובים שניהם. ואמרתי לכם שכתוב בהתחלה, קראנו את זה, רק קראנו את ההתחלה, ואז פסוק כ"א וכ"ב במדבר, במדבר י"ג. ויעלו ועטור את הארץ, ממדבר צין עד רחוב לבו חמת, ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. זה צריך להגיד פה, לא יודע, כלל ופרט, חוזר על ראשונות, כל מה שאומרים שהסיפורים לא מתאימים. אין פה כלל ופרט ואין פה חוזר על ראשונות, יש לו שני סיפורים. בסיפור האחד הם הולכים מדרום לצפון. וחוזרים.
בסדר? שזה הסיפור שהגיע עוד רחוב לבוא חנה. כמה זמן לוקח להגיע עד רחוב לבוא חמת? זמן. כתבנו קודם, 40 יום. לא 40 יום, כאילו הולך וחזור? 40 יום מתי שהם יצאו, עד מתי שהם חזרו. לא עד לבוא חמת, אז אתה חזרה גם לדרומה. לא, אני אומר, כן, אני אומר להגיע עד, כמה זמן לקח להם רגלים מהיציאה עד החזור? 40 יום. זמן פה לא כתוב. כמה זמן לוקח להגיע ממדבר פרן עד הנגב ולחזור? לא יודע, כמה יום, נכון. אם צריך את זה, לא כתוב יומיים במקרא, אין דבר כזה. מסע צריך לקחת 3 ימים. בסדר? 7 ימים. 40 יום, לא יומיים, מה אתה הולכים יומיים? כלומר, אתם יודעים שאין אף סיפור בגמרא שלומדים ממנו 2 דברים. ואין אף סיפור מהגמרא שלומדים ממנו 4 דברים. אם לומדים מסר מסיפור, תמיד יהיה כתוב קודם, שמע מן התלת. איך זה? איך זה סיפור? זאת אומרת, וואי, הסיפור באמת מלמד אותי אבל 4 דברים. אין כזה דבר. לא יכול להיות. אין סיפור שמלמד אותך 4 דברים. לא יכול להיות. או שהוא לא מלמד אותך, או שהוא מלמד אותך, או שהוא מלמד אותך 3 דברים. זה אחר. אז הם הלכו, אז פה אי אפשר להגיד, הייתי שואל אתכם בדברים, כמה זמן הם הלכו? מה הייתם אומרים לי? לא כתוב. אז זה לא סתירה, לא כתוב, יכול להיות כל מספר, אז סיפור אחד יותר פרטי. זה לא סתירה. אבל הייתי מתעקש, הייתי אומר, אם אנחנו רק נחל שקול 40 יום, זה מוגזם לגמרי. בוא נגיד שאנחנו 3 ימים ו3 לילות. שזה מספר טוב, אבל לא רואים שזה סתירה. אבל פה, פשוט, ובמדבר, זה מבלבל, כי יש לנו עוד 2 הסיפורים כדרך התורה, הרבה פעמים, כמו שראינו פחות מדי פעמים בספר בראשית, לא התעכבנו הרבה השנה על 2 בחינות בספר בראשית, יש את 2 הסיפורים בספר במדבר. אז גם הם הולכים צפונה וגם הולכים 40 יום. זה פחות חשוב, אנחנו את הפסוקים לא נצליח לנתח, בגלל שהניתוח הוא קשה. אתם יכולים לחלק את לחלק את הדפים. בסיפור המעני פה, זה הסיפור של ספר במדבר, כן? קראנו גם במדבר אחד. והסיפור השמאלי פה הוא הסיפור של ספר דברים, וגם אפשר לקרוא לו במדבר 2, אתם רואים, הימני זה גופן המכונה סתם, והשמאלי זה גופן המכונה קורן. אז בואו נדבר על הסיפור השמאלי, הוא הסיפור של ספר דברים, ונשאל קודם כל את השאלה הקלה, מה המטרה של השליחות? לטור. לטור, אבל נכון, מסכים, לטור, אבל למה לטור? מה זה? לראות שהארץ טובה. לראות האם, לא, אם הארץ טובה או רעה, לא שהארץ טובה או רעה. לראות אם הארץ טובה או רעה, ומה הערים, במחנים או בבצרים, ואת הדרך שהלכו בה. למה נועדו כל הפרטים האלה? מה זה? למטרות כיבוש. בדיוק, זה שליחות צבאית, זה שליחות צבאית. איך אני כובש את הארץ? אם אני עכשיו רוצה לכבוש את הארץ, לאן אני צריך לשלוח את המרגלים? לארץ. לא. לכניסה לארץ. אני לא עושה עכשיו תוכנית כיבוש שתיקח לפי חז"ל 7 שנים, 14 שנים. כמה זמן לוקח יהושע ויש 2 הפרקים הראשונים של ספר שופטים? אפשר להתווכח, נורא קשה לדעת, אבל לא, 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 לא עושים עכשיו. אגב, לא עשו בכלל תוכנית, וחמשת המלאכים זה היה במפתיע. פתאום גילו שחמשת המלאכים מתכנסים, אז עשו להם איזה מערב, לא לנתח עכשיו את ספר יהושע. אבל אמורים, כמובן התכנון הזה לא קורה, כי אף אחד לא נכנס מדרום. אמורים להיכנס לארץ מדרום. רוצים לכבוש את הארץ מדרום, ואז שולחים אותם לנגב. כי הם נכנסים מהנגב, לדעת מה עומד לקרות. שליחות צבאית לגמרי, שליחות צבאית. מה אנחנו שולחים שליחות צבאית? איזה אנשים אנחנו שולחים? אנשי צבא. אנשי צבא. מי הם היו? אנשי צבא. לא כתוב.
לא כתוב מי הם היו, אנחנו לא יודעים את השמות של הלוחמים הגיבורים, וחבל, אבל זה סתם שמות, לא אנשים מוכרים. הם הולכים בשליחות צבאית, אבל אז הטענה היא כזאת, שהם הולכים בשליחות צבאית, ובשליחות צבאית מה הם אומרים? הם אומרים, הארץ, שאלתם אותנו על הפירות, שזה חשוב כדי לכבוש, לדעת מצור, לדעת אם יהיה להם אוכל, לדעת אם יהיה לנו אוכל. לגבי פירות, מה אנחנו אומרים? יש. Yeah, ארץ טובה מאוד, יש פירות, תראו איזה פירות, הבאנו לכם פירות, מנחל אשכול. וזה בדיוק המקום שאנחנו הולכים לנגב. שאלתם אותנו על האנשים ועל הערים בשביל לכבוש, מה אנחנו אומרים להם? לכם? חזקים. הערים חזקים, האנשים חזקים, זה מידע צבאי, אין בזה חטא, הם עשו בדיוק ענו על השאלות שנשאלו. פה יש איזשהו שינוי בסדר של הפסוקים, וזה מין אולי גם חיסרון של ההצעה של הרב בויר. בכל אופן, הם אומרים את זה לעם ישראל, והתגובה של עם ישראל זה פחד. במקום ביטחון בשם. הם צריכים להגיד, הקדוש ברוך הוא יעזור, אז בסוף אנחנו נכבוש. אז הם חזקים, יהיה נס יותר גדול. הארץ טובה, זה אומר שעכשיו האנשים חזקים, כי הארץ טובה. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא יעזור, אז אנחנו נקבל את הארץ הטובה. זה מה שהם צריכים. והם פחדו. למה הם פחדו? כי בדבר הזה אינכם מאמינים בשם אלוקיכם. וזה חטא גדול מאוד. באו מרגלים ולא עשו שום דבר רע. באו עם ישראל ולא רצו לרדת. אמרו, למה השם הביא אותנו לארץ הזאת לנפול בחרב, נשינו וטפנו אל הווז. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ חזקה. ואז ויעש כלב את העם. כלב, לא תפקידו. לא תפקידו? אחד מהאנשי הצבא החזקים, אגב אני יכול לגלות לכם משהו שהוא לא ידע, שכעבור 40 שנה הוא יזקן, הוא יגיד ככוחי אז, כן כוחי עתה. הוא אומר, הייתי איש חי, ולכן שלחו אותי לכבוש את המרגלים. גם עכשיו אני חזק וכוחי... במותניי, היה השכלה ואת העם. אחד מהמרגלים מגלה כושר מנהיגות, והוא לא רק מביא מידע צבאי, מידע צבאי, אתה יודע, היום איש צבא, הוא צריך פרצוף כזה של איש צבא ולדבר תכלס, והוא לא מתערב ברגשות. פתאום הוא אומר, הוא יוצא מהזה, הוא אומר, תשכחו, שאלו אותי בתור תפקיד צבאי, אבל מה קרה לכם? איך אתם לא... איך אתם לא מאמינים? הלא נעלה והרשנו אותה כי יכול נוכל לה. הסיסמה אומר אותה כלב. ואז האנשים מתווכחים איתו. ואנשים שאלו אם הוא אמרו לא נוכל לעלות את הדם כי חזק ממנו. אבל פה תגידו זה ויכוח צבאי. זה ממש לא חטא, ממש לא חטא גדול. מה העונש על החטא הזה? מידה כנגד מידה. אני חייב לומר שזה עונש שקורה הרבה פעמים, בטח לא מידה כנגד מידה, אני מגזים. זה בצד השני זה יותר חזק. מה העונש בצד הזה? מה החטא של העם? אי ביטחון בשם. מה זה? אי ביטחון בשם. חוסר אמונה בשם. ולכן כשהעם לא מאמין בשם, מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות להם? לא פעם ראשונה. לא, עוד לא. הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את כל העם. זולתי, חוץ מי, את כלב. הוא רוצה להרוג את כל העם, ובסוף, לא, את כל העם, אומר רק שלא יראו את הארץ. זה סיפור אחד. בסיפור השני, הקדוש ברוך הוא אומר למשה לשלוח את ראשי בני ישראל. הבעיה היא שפה לא כתוב למה. זה לא מתאים לשליחות צבאית לשלוח את ראשי בני ישראל. גם אחר כך הפסוקים הם כבר בסיפור השני. לשלוח עצם את כל הארץ, שילכו מצפון, מדרום, סליחה, לצפון, כל הארץ, ויחזרו. ראשי בני ישראל. למה?
יכול להיות שהם גם באיזושהי צורה, אבל גם למשימת ריגול אתה לא שולח את תבין, את אלופי הפיקוד, אני לא יודע אפילו אם תגידי שהם... זאת שאלה קשה. הניסוחים ממש שכמו, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קום ויתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה, מין שזה נציגות, הכל נשיא, כמו בקורבנות הנשיאים אמרנו את זה. זה כאילו עם ישראל כבר כבש את הארץ. עם ישראל הלך לארץ לאורכה ולרוחבה, ואז הוא כאילו באיזשהו מקום קנה את הארץ, הוא כבר עשה את זה. עכשיו זה כבר נחשב רק טכנית בסוף לכבוש. נציג מכל שבט כבר הלך לארץ. אני אומר את זה, זה עדיין פירוש קצת חסר. אני אגיד עוד מעט אמירה משלימה, שם הרב מדן. אבל אני אומר פה באמת השאלה, מה הסיבה? הקדוש ברוך הוא אומר לשני משל נשיאים ללכת את כל הארץ. זה לא פה, לא נכון יצא, זה הצד השני, כן? כמובן, לטובה הארץ ונשאת לשם. אמרתי פה פשוט, פה כתבתי את שניהם, אבל אחד... הכל פה כתוב את שניהם. כתוב פה שגם השם וגם לא השם, כן, גם השם בני ישראל וגם לא השם בני ישראל. אז לא שמים, לב. המרגלים האלה, לא המרגלים, התרים האלה, ראשי בני ישראל, הלכו וחזרו, מה הם היו צריכים לעשות? מה הם היו צריכים להגיד לעם? כלום. הם לא נשלחו בשליחות של מדע. אבל בכל אופן הם הביאו מדע. מיוזמתם. איזה מדע בסיפור השני? מדע רע. הסיפור הזה לא כתוב בספר דברים. הם הלכו וחזרו והיו צריכים לסתום את הפה. אבל הם באו והם הוציאו דיבת הארץ. מיוזמתם הם באו ואמרו הארץ הזאת. הם באו רכילות. כל אחד בכל שבט, באו ואמרו, תדעו, אנחנו שלחו אותנו לארץ, אתם בטח נורא סקרנים, אתם יודעים להיכנס לארץ, אתה את המצרים, אתם יודעים, מה הארץ? תדעו לכם, מה הארץ הזאת? הוא דיבה, דיבה זה להגיד דברים לא טובים. אמרתי עדיין, מטרה די חסרה, שעוד מעט נשלים אותה בשם הרב מדן, אז בינתיים בשם הרב ברויר, שזה מעשה סמלי, כמו אצל אברהם, שזה שהנשיאים הולכים, נציג אחד לשבט, זה כאילו כל הארץ הולך. זה משהו אלוקי כזה, כשיש נציג מכל שבט שהולך, 12 שבטים, זה כאילו עם ישראל כבר נכנס לארץ והלך בה, כאילו כבר הארץ, מאיזושהי בחינה מטאפיזית, נפלה לפניו. עכשיו נותר רק טכנית לכבוש אותה. הם צריכים, זה המטרתם, ללכת בארץ, לא להביא מידע בכלל. אבל אחר כך רכילות, רכילות אמרו לעם, אתם יודעים להיכנס לארץ, אתם יודעים מה זה הארץ הזאת? זאת ארץ רעה. זאת ארץ אוכלת יושביה, אנחנו ניכנס לארץ, והארץ תהרוג אותנו. וזה חטא חמור מאוד של המרגלים. הסיפור הראשון בספר במדבר מדגיש, זאת אומרת, בשליחות השם, מרגלים חטאו חטא חמור מאוד. לכן, מה היה עונשם? מה שאין לנו בסיפור השני? בסיפור השני, בעונש בכלל מזכירים המרגלים, שלא חטאו חטא נפרד. חטאו חטא כמו כל העם. מה העונשם בסיפור השני? קראנו? קראנו את הפסוקים השניים, ואנשים, זה פסוק למדזיין למדחת, למדוו למדזיין, פסוק למדזיין, וימותו אנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני השם. ויושע בן נון וכלב בן יפונה חיו מן האנשים. אה, שכחתי להגיד, בסיפור הזה, האנשים מוציאים דיבת הארץ רעה. חוץ משניים, ופה כן נזכר יושע. חוץ משניים, יהושע וכלב. ושני מסער אנשים, כמובן, 12 שמות, כולל יהושע וכולל כלב, והם, שניהם, בזמן שהשם מוציאים דיבה הרעה, הם אומרים, מה פתאום, מה פתאום, ולא נכון. זה הפסוק של יהושע וכלב, קראו בגדיהם, ויאמרו למור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה טובה, הארץ מאוד מאוד. זה המשפט של יהושע וכלב, טובה הארץ. טובה הארץ מאוד מאוד. כשבני אילון נהיה שר התיירות, מה סמל משרד התיירות? שני אנשים עם אשכול. הוא הוסיף, הוא שינה את הסמל, הוא הוסיף למטה כיתוב. ארבע מילים. טובה הארץ מאוד מאוד. למה? כי הסמל הוא בא ירש את המשרד התיירות. מה הסמל של משרד התיירות?
מרגלים, עשרה חטא מרגלים. מוציאי דיבת הארץ. נכון? מפחיד. אז מה עשה? הוא הפך אותם ליושב בקה, כמובן טובה לעצמא עוד מאוד בתור סיון למשרד התיירות, זה מה זה הגיוני? משרד התיירות, אמרנו שהארץ שיהיה לנו טובה. אבל פשוט הפך את המרגלים ליהושע, ליהושע וכלב, מבריק, נכון? כלב ונפלא ישוע בן נון אמורים להיות גם בשקט. גם? בשקט ולא להגיד כלום. לא, בשני הסיפור שוב. בסיפור של שצריכים לתת מידע צבאי, אני בכלל לא כתוב אם יהושע היה או לא היה, אם זה אותו סיפור הזה, אותם אנשים, אבל אני סתם לא כתוב אם יהושע היה. בסיפור שלא אמורים לתת מידע, נמצאים 12 אנשים, יהושע וכלב, ושניהם לא אמורים לתת, אבל כשהמרגלים הם נותנים דיבת הארץ, הם קוראים בגדיהם, והם יוצאים במסע נגדי, הפותח במילים טובה ארץ, טובה ארץ מאוד מאוד. ואז המרגלים, עשרה, כן, העדה הרעה, שעדה זה עשרה, עשרת המרגלים הרעים מתים במגפה. בסיפור הזה, החטא של המרגלים הוא יותר גדול. החטא של העם הוא יותר קטן. למה? אולי הם קיבלו את דיבת הארץ, והם אמרו, אנחנו לא נכנסים, אם הארץ רעה, אנחנו לא נכנסים. וכאן החטא, למרות שזה עונש, למרות שזה בעצם אותו עונש, הוא כתוב במילים יותר עדינות. הוא כתוב, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להרוג את כולם, אבל הוא אומר, הם לא רוצים להיכנס לארץ, הם לא ייכנסו. וזה מידה כנגד מידה. והמידה כנגד מידה היא מודגשת במשך הזמן. כמה זמן? בעונש הראשון כתוב שלא ייכנסו לארץ, ולא כתוב כמה זמן. בעונש השני כתוב כמה זמן הם לא ייכנסו לארץ. כמה זמן? 40 שנה, יום לשנה, יום לשנה. בגלל המרגלים. בגלל החטא, בדיוק. החטא שגרם להם לחטוא, 40 שנה, יום לשנה ויום לשנה. ושם גם כתוב, תפכם, אשר, אמרתם, אבס יהיה, הוא יבוא שם, זה מידה, אני מקווה שאני, כשאני מצטט במדבר 2 ולא מדברים, מתבלבלים לפעמים פסוקים, אבל המידה כנגד, מידה שם, ובנחילו. ובניכם, ציטטתי מדברים, כמו שחששתי, ובניכם יהיו רואים במדבר 40 שנה ונשאו את זנותיכם. שני סיפורים, אני מסכם. סיפור הראשון שהוא ייחודי במדבר, השם שולח משלחת נשיאים שתפקידם ללכת, לטור את הארץ מדרום עד צפון הרחוק וחזור. הם עושים את זה ולוקח להם 40 יום. הם בחזור היו צריכים להיות בשקט, אבל הם באים ומוצאים את דיבת הארץ ומרחלים על הארץ. בלי שהיו אמורים לפתוח את פיך. ואומרים שיצאו דיבת הארץ, ואומרים הארץ אוכלת יושביה. עם ישראל מפחד ולא רוצה להיכנס לארץ, לא רוצה לחזור למצרים, כלב ואפונה ומשיע בנו, אומרים לעם, לא נכון, הם שקרים, פשוט לא נכון. הארץ הזאת אמרו, זה ארץ טובה. לא נכון, ארץ טובה מאוד מאוד. העונש הוא, קודם כל, המרגלים, אחותים הגדולים, עונש ימותו כולם חוץ מכלב, ימותו כולם חוץ משניים. עם ישראל, מידה כנגד מידה, לא רציתי להיכנס לארץ, לא תיכנסו. החטא היה כנגד חטא של 40 יום, כנגד מסע של 40 יום לא תיכנסו 40 שנה. אמרתם, הבנים שלנו, אני מבלבל לגמרי בשני. אני עדיין בסיפור הראשון של כלב, כן, המרגלים חטאו, לא, בסדר, המרגלים חטאו, המרגלים נרשים, העם מידה כנגד, מידה כנגד מידה. יפה, זהו. הסיפור השני שהוא בספר דברים, אבל הוא גם במדבר 2. לא כתוב, נגיד ככה, לא כתוב מי היוזם במדבר 2. זאת אומרת, הסיפור מתחיל מהאמצע. אנחנו משלימים אותו מספר דברים שהעם היה היוזם. מי היו האנשים שם לא כתוב, אנחנו משלימים מספר דברים שהיו 12 אנשים שלא כתוב מי. אם כי על אחד אנחנו כן יודעים מי הוא היה. כלב ונפחוני. לאן הלכו? דרומה, חברון, נחל אשכול, שני מקומות נגד, המקומות שמצוינים. לא כתוב כמה זמן, זה היה צריך להיות זמן קצר. המרגלים, היה להם תפקיד
מה היה התפקיד צבאי? מה הם עשו? אמרו ניתוח צבאי. מה היה ניתוח צבאי? הארץ טובה וקשה לכבוש אותה. מה עשה העם? התחרפן. כלב אמר לו, רק כלב, כלב אמר לו, מה קרה לכם? קדוש ברוך הוא יעזור, חזקים אנחנו יכולים לכבוש. אבל לא עזר. פה המרגלים לא חטאו. העם חטא בחטא גדול. לכן השם רוצה להרוג את כל העם. בסוף לא הורג את כל העם, אלא בדומה לא מכניס אותם לארץ. מה עושים עם שני הסיפורים האלה בשיטת הבחינות? מי שכבר זוכר מספר בראשית שיטת בחינות. מה זה אומר? שאלתי קודם בהתחלה על הראשון. השם או העם, מי עוזב? מה התשובה? גם וגם. גם וגם, איך זה גם וגם? שהעם רצה ועכשיו הסכים. כן, אז צריך להגיד, אז ואז שאלתי, אם שהשם אומר בפרשה שלנו זה רק כשהשם מסכים, אז למה זה לא כתוב? כי זה לא היה. יפה מאוד. כשרוצים להגיד בשתי בחינות, שני סיפורים, מה רוצים להגיד? רוצים להגיד שגם השם יוזם בפני עצמו. יש פה שתי יוזמות. בעצם זה צריך להיות שהעם יוזם בלי לדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא שולח, אבל הוא היה שולח גם אולי העם היה רוצה. בסיפור הזה יש שתי בחינות. בכל צעד וצעד יש שתי בחינות. השאלה איך הם מתממשים בדברים קטנים. הם הלכו עד הנגב או הלכו עד הצפון? אז מה צריך לומר? הוא רצה עד הנגב. הלכו עד הנגב בשליחות צבאית, ואחר כך הלכו עד הצפון, כי הם היה להם שני התפקידים. עד הנגב הלכו בשליחות צבאית, עד הצפון הלכו בשליחות השנייה. הם אמרו, הארץ טובה או הארץ רעה, זה היה דיווח צבאי וחילות, גם וגם. מה הדיווח הצבאי? הם אמרו, הארץ טובה וקשה לכבוש אותה. אבל אחר כך ותרגנו בו עליכם, אחר כך הם הלכו ואמרו גם דברים רעים ביוציאו דיבת הארץ. הם קימו את שני הדברים האלה, והיה פה שתי עקרונות בשליחותם. כך קורה את זה שיטת הבחינות. אני מדגיש את זה. מה יעשה אבל עם יהושע? מה זה? אז למה יהושע לא מוזכר בדברים? כי זה ראשי מישראל, שהם האנשים. לא. על ספר זה מה נגיד כמה משפטים. ספר דברים, כמובן, השאלה למה הוא חוזר על הסיפור הזה ולא חוזר על הסיפור השני. יש לי לזה תשובה, אנחנו לא מנסים לשאול ספר דברים, אני אגיד מה התשובה, כי ספר דברים יש לו תפקיד, ובתפקיד שלו הוא רוצה לקחת את המסר הזה. מה המסר של ספר דברים? העם חטא, והעם לא יכול להיכנס לארץ ישראל כי הוא חטא. ואתם לא חטאתם, לכן אתם תוכלו להיכנס. ובארץ ישראל יכול לשבת רק מי שלא חטא. לכן הוא צריך להיכנס, לחזור לסיפור הזה, שקראנו לו סיפור במדבר 2. למה? כי בסיפור במדבר 1, חטא העם זה הדבר הקטן. והעיקר זה חטא של המרגלים, שהם מניעים את לב העם. והוא רוצה להגיד, לא, העם חטא מיוזמתו, בלי שיניעו את ליבו. שזה, אמרו לכם, הארץ טובה, ולא אביתם לעלות. אבל בספר דברים, תסלח לי על הניסוח, רואים שמוכר גם את הסיפור השני, בכמה מקומות אני אפשר להראות את זה, ובאחד זה בכלב, יהושע, שהוא מזכיר רק את כלב, כי זה מה שבמדבר 2. אבל מיד פסוק הבא, הוא אומר יהושע. מה אומר יהושע? הוא אומר, כלב לא ייכנס, וגם אני לא ייכנס, ויחליף אותי יהושע. אמרת יהושע. אבל הוא לא אומר את זה בהקשר של המרגלים, כי זה כאילו הסיפור השני. הוא גם אומר, המרגלים שם אומרים, המרגלים אומרים, טובה ארץ מאוד מאוד. והעם אומר, אחינו המסו את לבבנו. ואז הוא יותר מעריך בדברי המרגלים שהעם מצטט אותם. ואז אתה יכול לראות שכן, הוא יודע שהעם, אנחנו עולים, כתוב בדברים, אחינו המסו את לבבנו למור, וואו, עבר זמננו, אבל תסתכל אחר כך, עם גדול ורע ממנו. ספר דברים יש רמזים שיקרו את הסיפור השם. שיטת הבחינות אומרת, סיפור אחד, עם שתי בחינות, שני מסרים, שתי רעיונות. מורי ברבי רמדן, שמעתי ממנו, אבל גם הוא כתב את זה במגדים, אני לא זוכר איזה מגדים, אבל אפשר לדאוג במחשב, לכתוב מרגלים, הרב מדן, שלח לך. כמובן לא יקראו למאמר מרגלים, אומר מן המרגלים לא כתובה פה. גם הוא כותב את שלי בדף התרבות הארץ. אומר דבר כזה. דבר ראשון בקטנה, הוא אומר, מה המשמעות של שליחת השם? זה לנחול את הארץ.
לראות מה זה, רק ככה הנשיאים יוכלו להגריל, לקבוע איזה נחלות. אבל, אומר הרב, אגב, הוא אמר לי פעם משפט, לא אמר זה בשיעור, אמר לי, הוא אמר לי, הרב ברויר, אני מצטט עכשיו את הרב מדן, הרב מדן אמר, הרב ברויר אמר לי שהוא כמו נגר, שהוא גוזר ומדביק. אבל אני רוצה להגיד לך שבתור נגר, הוא צריך להשתמש קצת פחות במספריים וקצת יותר בדבק. ככה אמר לי הרב מדן. וזה אומר שהרב מדן, וזה מפתיע גדול, הוא בגדול מקבל את צורת הבחינות, שיטת הבחינות. אבל הוא אומר, אני כלומד תורה, כמקבל תורה, כעם ישראל שקיבל תורה, אני מקבל את התורה השלמה. הרבה יותר חשוב לי איך היא נראית בסוף. וזה כאילו ביקורת מתודית על שיטת הבחינות שעוסקת הרבה באיזה פסוק, שייך לאיזה בחינה. והמון אנרגיה במספריים, להפריד, ועד שאתה מגיע בסוף אתה אומר, טוב, אז מה נותן לספר השלם, כבר אין לך כוח. הוא אומר, העיקר צריך להיות, השאלה, מה אומר לי הסיפור השלם, אז זה ביקורתו של הרב מדן, שצריכה לבוא אתם כל הזמן, אבל הוא אומר שהקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא, שהיו פעמיים שני סיפורי מרגלים. והוא מביא ראיה מאוד מאוד מעניינת, בפרשת מסעי, תפתחו בבקשה בסוף ספר במדבר, פרק למד ד' פסוק ת' ז'. אז כבר אמרנו שהחלק השלישי של ספר במדבר הוא בשנה ה-40, נכון? לפני הכניסה לארץ. ואז תראו מה כתוב שם, במדבר פרק למד ד' פסוק ת' ז', וידבר אדוני למשה לאמור. אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ, אלעזר הכהן ויהושע בן נון. ונשיא אחד, נשיא אחד ממטה, תיקחו למחול את הארץ, ואלה שמות האנשים. ויש 12 נשיאים, בדיוק כמו פרשה שלנו. שמות שונים. למה שמות שונים? כי מה קרה למרגלים הקודמים? מתו, אבל איזה, מה לא שונה? כלב בן יפונה למטה יהודה. מה עם יהושע? לא, יהושע שונה. יהושע שונה, למה יהושע שונה? נכון, הוא כבר לא שבט. אז מטה יהודה, כלב בן יפונה, זה היחיד שנשאר. אבל כל השאר שוב. עכשיו, תראו בסוף, פסוק האחרון שם, אלה אשר ציווה אדוני לנחל את בני ישראל בארץ כנען. זה מדהים. זה כאילו זה הבחינה החסרה, זה מה שחסר אצלנו. למה הם הולכים, אומר הרב מדן? נכון? זה הציווי של השם. למה הם הולכים בשם השם? לנחול את הארץ. קודם כל זה מאוד משכנע. שהנשיאים צריכים ללכת ללכות את הארץ, וזה באמת קורה בשנה ה-40, אז זה גם קרה בשנה השנייה. יפה. אבל מה שיוצא דופן אצל הרב מדן, שהוא אומר, היה שני סיפורים. הלכו שני קבוצות אנשים פעמיים. פעם אחת הולכים 12 הנשיאים. פעם אחת הולכים משלחת צבאית. יש ביניהם בן אדם אחד שהלך פיזית פעמיים. מי? כלב הלך גם בתור נשיא וגם בתור מרגל. אבל כל השאר לא היו אותם אנשים. הרב מדן פחות אוהב שתי בחינות. זאת אומרת, תיאור של סיפורים. הוא מעדיף שהתורה כתבה יחד שני סיפורים שהתרחשו במציאות בנפרד. פעמיים חטאו ישראל, אומר הרב מדן. הלכו המרגלים, הנשיאים, סליחה, הלכו הנשיאים וכיתרו, ועם ישראל חטא בחוסר אמונה. הלכו המשלחת הצבאית, והמשלחת הצבאית, לא, סליחה, כן, הלכו המשלחת הצבאית והעם חטא בחוסר אמונה. הלכו המשלחת של הנשיאים, כל מה שאמרנו קודם, ששני הדברים האלה קרו בפועל בשני סיפורים. וכתבה אותם התורה במשולב בגלל שהסיפורים האלה דומים ועל פי שניהם נגזר דינם של העם לא להיכנס לארץ. ובספר דברים חוזרים רק על אחד הסיפור, מספרים לנו, לא חוזרים, כן חוזרים, מספרים את אחד הסיפורים. אבל הסיפורים הראו בנפרד שני סיפורים שונים. זה הדבר מרחיק לכת מאוד להגיד אותו על המרגלים, במיוחד על אז למה נענשו? אבל הרב מדן מעדיף את זה על פני להגיד, יש לו שני תיאורים של סיפור אחד. זה קשה לו מאוד עם שתי הבחינות. אני מביא את הדברים לפניכם. אני חייב לומר שבסיפור המרגלים יותר קל לי כפשטן לומר שהיה אירוע אחד, והאירוע אחד מתואר פה משתי זוויות. אבל אני עקרונית כן
מקבל את זה שיכול להיות כמו הרב מדן, ששתי הבחינות מתארים שני סיפורים שונים, ואת זה אני בעזרת השם אדגים בשבוע הבא. אבל זה יהיה פרשה אחרת, אז דיה לצרה בשעתה. עד כאן, תודה רבה לכם.